אז מעבר לצד, לזה שזה נותן את המצפון, ואת השכל ישר, ואת הצדק, זה גם איוולת, עוצרת נשימה, לבוא ולעשות פעולות שמביאות לפתיחת עיקר 48. פשוט איוולת, פשוט טיפשות. זה למשוך את עצמך את השוטי על מתחת הרגליים. עכשיו, אני מנסה לייצר כאן בעצם מסרים שמבוססים על מוסר ככל האפשר, שככל האפשר אפשר לדבר עליו, כתוצאה מסיומן של דברים לכם. מה יקרה אם שטחי יהודה ושומרון תקום מדינה פלסטינית שתקרא להגירה המונית של 7 מיליוני פלסטינים מרחבי העולם הערבי? אז האם ויתור על גיאוגרפיה יחזק את הדמוגרפיה? או שאולי להפך? לקח לציונות 120 שנים להגיע לרוב שיש לנו היום. מספיק שיכנסו 2-3 מיליון פליטים כדי למחוק במכחת את כל ההישג הזה. 1948, בן גוריון הכריז על הקמת המדינה כשבין הים והירדן היו 33% יהודים בלבד. הוא לא הרשה לעצמו להיות פסימי למרות הנתונים האלה. אז אנחנו עם רוב של 66% יהודים, שהזמן רק פועל לטובתנו. ממה יש לנו לפחד?